שלום לכם, היום נדבר על האסטרטגיה של חיזבאללה בחודשים הקרובים בעימות עם ישראל, מה הוא מתכנן. הערכה בקרב פרשנים מלבנון היא כי השבועות הקרובים הם המועד האחרון שישראל יכולה לצאת בהם למבצע צבאי גדול בלבנון, ואם היא תחמיץ את ההזדמנות הזאת הרי שתצטרך להתמודד עם מלחמת התשה ארוכת טווח כל עוד נמשכת המלחמה ברצועת עזה. גורמים בלבנון מעריכים כי ישראל חוששת ממלחמה כוללת עם החיזבאללה, למרות האיומים והזרות שהשמיע באחרונה שר הביטחון יואב גלנט, וגם רמזים על פלישה קרקעית ללבנון. על פי דיווח בעיתון הלבנוני על אחבר, שזה השופר של החיזבאללה, המלחמה בדרום לבנון היא מלחמת התשה ארוכה, ועד לפחות היא תימשך, עד לפחות אחרי הבחירות לנשיאות בארצות הברית, בחמישה בנובמבר, וגם לתוך החודשים הראשונים של השנה הבאה. הקלף החזק של החיזבאללה הינו העובדה שהוא הצליח לכפות על ישראל פינוי של עשרות אלפי אזרחים ישראלים מבתיהם בגבול הצפון מאז השמיני באוקטובר ועד היום. החלטה 1701 של האום רוקנה למעשה מתוכן ואיננה רלוונטית יותר מבחינת החיזבאללה, ומלכתחילה הוא שחק אותה באופן סיסטמטי מאז שהתקבלה אחרי מלחמת לבנון השנייה. מבחינת חיזבאללה, פינוי עשרות אלפי הישראלים מגבול הצפון הינו הישג היסטורי גדול במאבק נגד ישראל מאז הקמתה. חיזבאללה מתכנן להשתמש בקלף הזה בכל מסע ומתן שיהיה בתום המלחמה, כלומר להחזיק את עשרות אלפי תושבי הצפון כבני ערובה, כדי לסחוט את ישראל ולכפות על ישראל את הדרישות של החיזבאללה. על פי גורמים בחיזבאללה, הארגון מתכנן להציב תנאים נוספים בכל מסע ומתן עם ישראל, הפסקת הטיסות של חיל האוויר הישראלי במרחב האווירי של לבנון, והחדירות האוויריות של ישראל דרך אזור הבוקה, כדי לתקוף מטרות בשטח סוריה. גורמים ביטחוניים בכירים אומרים כי הדרך היחידה לשנות את התנאים החדשים שחיזבאללה מתכנן לכפות על ישראל בסיום המלחמה, הדרך היחידה היא לכבוש שטחים נרחבים בדרום לבנון ולהקים מחדש את רצועת הביטחון שהייתה קיימת עד לשנת 2000, רצועה שתגן על היישובים הישראלים בגבול הצפון. אותם גורמים אומרים כי ישראל איננה יכולה להסכים למצב שבו עשרות אלפי אזרחים ישראלים יוחזקו כבני ערובה על ידי ארגוני טרור ולא יוכלו לנהל חיים באופן בטוח. מצב דומה היה ביישובי עוטף עזה עד לפתיחת המלחמה, אולם אירועי השבעה באוקטובר שינו באופן דרסטי את האסטרטגיה הישראלית, את תפיסת הביטחון הישראלית. מעתה ואילך יהיו אזורי חיץ בשטח האויב כדי להגן על היישובים הישראלים. תפיסת הביטחון של ישראל השתנתה, וכוחות צהל עוסקים כבר כעת בהקמת אזור חיץ חדש בצפון רצועת עזה, שיגן על היישובים בעוטף עזה. כדי לממש את אסטרטגיית הביטחון הישראלית החדשה, לא יהיה לישראל מנוס אלא לכבוש גם את דרום לבנון. חיזבאללה איננו מוכן לוותר על נוכחות כוח רדואן על הגבול עם ישראל, כמה מאות מטרים, אפילו עשרות מטרים במקומות מסוימים מהיישובים הישראלי, ואף מפונה ישראלי לא יסכים לחזור לביתו כשקיים איום כזה עליו ועל בני משפחתו. ישראל עדיין מאססת לגבי פעולה צבאית קרקעית נרחבת בדרום לבנון, יש גם לחצים גדולים אמריקנים לא ללכת לכיוון הזה. בינתיים היא ממשיכה לשחוק את היכולות הצבאיות של החיזבאללה, אבל בסופו של דבר לא תהיה ברירה, לא יהיה מנוס, והדרג המדיני ייאלץ לקבל את ההחלטה המכרעת של כיבוש דרום לבנון. אני מודה לכם, אנא שתפו את הסרטון הזה בכל הדרכים האפשריות. תודה.